אנחנו נמצאים ליד קיבוץ מעברות, על גדות נחל אלכסנדר, ומסלולנו היום הוא יהיה באורך של כ-15 קילומטר לאורך הנחל, מסלול קווי הלוך וחזור. נחל אלכסנדר מתחיל משיפולי השומרון, קצת מזרחית לכוכב יאיר, ובמהלך של 32 קילומטר הוא מגיע עד חוף הים ונשפך בחוף בית ינאי. כחלק מפיתוח ושדרוג גדות הנחל לרווחת המטיילים, הקימו גם את הגשר הזה, עדיין צמוד לקיבוץ מעברות, ומיועד לעלות עליו ולצפות ממנו על הנחל. ומאוד יפה, אפשר לראות מפה את הספמנונים. למרות שדרך מאוד ברורה, יש פה לשירותכם דפי מידע על המסלול. אתם יכולים לקרוא את זה ולהעשיר את עצמכם במידע על הנחל. מצד הנחל, מצד צפון, אנחנו מזהים את תל חפר שנתן לאזור פה את שמו, עמק חפר. אנחנו נמצאים עכשיו בגשר הצבים. כאן יש ריכוז מאוד גדול של החיה המדהימה הזאת שנקראת הצב הרך. בעצם נחל אלכסנדר זה השמורת טבע הגדולה ביותר בארץ שמשמרת את הצב הרך. הצב הרך זה צב מאוד גדול, הוא מגיע בסיוע כצב בוגר למשקל של 50 קילוגרם, קוטר השריון מגיע ל-120 סנטימטר. הצב מאוד כבד וזה צב שהוא טורף, הוא אוכל כל, הוא אוכל בעיקר בעלי חיים קטנים. ניתן לראות אותם פה בכמויות, הערכה היא שיש בין 70-100 עצבים שמנסים לשרוד עדיין בנחל. דבר חשוב, לא לשכוח מדי פעם לעצור בפינה מוצלת ולשתות מים, להחזיר לגוף את כל הנוזלים שהוא מאבד תוך כדי הפעילות הגופנית. המשך השביל שלנו מגשר הצבים חוצה פה את גן האירועים, וממש פה במקום של החופה שנמצאת על המים ניתן לראות את פינת ההטלה של הצבות, של הצב הרך. ברגע שזוהתה גומחת הטלה, מזהים את זה הפקחים של הנחל ומקיפים את הביצים עם רשת הגנה כדי שהצבונים הקטנים כשהם בוקעים יוכלו לבקוע בבטחה, ואז בבוא היום שולחים אותם לנחל. מכאן אנחנו ממשיכים מתחת לגשר הרכבת, פונים ימינה עם השביל לכיוון חירבת צמרה. חירבת צמרה מספרת לנו סיפור היסטורי שהוא המפתח להבנת משמעותו של השם של הנחל, נחל אלכסנדר. ובכן, פה בנחל עצמו, בנחל אלכסנדר, השיתו סחורה חקלאית מהשומרון ומהשרון, בעיקר אבטיחים. האבטיחים האלה הגיעו עם השפך של הנחל לנמל שנקרא מינת אל בטיח או מינת אל זבורה. ולמה זבורה? מכיוון שסוחר האבטיחים הכבד ביותר פה באזור נקרא שייח' איסקנדר אבו זבורה. שייח' איסקנדר, בשמו איסקנדר, נתן את השם לנחל, נחל אלכסנדר. ועם סיום מסעו של הנחל, גם טיולנו מסתיים. ומכאן בעצם אנחנו חוזרים על עקבותינו בדיוק באותה הדרך.